וקיבל הבן מלך את המלוכה ביד רמה. זאת אומרת, רבי נחמן אומר לך, שתדע לך שמצד האמת, הבן מלך קיבל את המלוכה ביד רמה, הוא קיבל ואפילו היה מלך. זאת אומרת, מצד האמת, כל אחד ואחד מפרספקטיבה מסוימת בתוכו עדיין מחובר למלך. זאת אומרת, כל אחד ואחד עדיין בתוכו יודע שהוא עצמו המלך. ולכן אנשים לעולם לא מאושרים. למה אנשים לא מאושרים? כי כל מה שתציע להם, זה תמיד יהיה פחות טוב מאשר להיות המלך. כי המלך זה אצלו תמיד טוב, כל מה שהוא רוצה זה כרצונו. ולכן בן אדם אף פעם לא מאושר, כי הוא תמיד יודע בתת מודע שלו מה הוא בעצם היה, ומה הוא שווה ומה הוא יכול להשיג. ועשה לו שרי מלוכה ודוכסים ושרים וחיל וכו' וכו'. זאת אומרת, הבן מלך הזה מלך, ומבחינתו הוא היה אחראי על חוקי הפיזיקה, הוא היה אחראי על מה שקורה בעולם. כל מה שקרה זה היה כרצונו, שזה בעצם הדוכסים והשרי מלוכה וכו' וכו'. וזה הבן מלך היה חכם, והיה אוהב חוכמה מאוד, והיו אצלו חכמים גדולים. מה הכוונה? הבן מלך היה חכם, אבל אבא שלו לא היה חכם. מה זאת אומרת אבא שלו לא היה חכם? הכוונה היא פשוטה. השכל שמעל השכל לא שייך להגיד שהעם חכם. זאת אומרת, יש לנו את האבא ואת הבן. האבא זה הכוונה, השכל שמעל השכל, המקום שבו אין חוכמה. למה אין בו חוכמה? כי החוכמה שמה כל כך גדולה, זה בשכל של האחדות. עכשיו, בשכל של האחדות אין חוכמה, כי בשכל של האחדות תכלית הידיעה שלא נדע, איך שרבי נחמן אמר, אני לא יודע כלום. מה זאת אומרת? כי כאשר השכל שלך גדול ממש, אז אתה חווה את הכל כאחד, וכאשר אתה חווה את הכל כאחד, אז מה שייך להגיד חוכמה? איזה חוכמה? אתה לא יודע שום דבר, זה הכל אחד. כשאתה מחובר לשכל של האחדות, אתה לא יודע שום דבר, אתה אפילו לא יודע שאתה עצמך קיים. אז חוכמה? מה שייך להגיד חוכמה? זה אפילו שיגעון הכי גדול. והבריאת העולם היא נבראה בחוכמה. מה זאת אומרת נבראה בחוכמה? יש לנו את אין סוף כתר חוכמה. אוקיי, עכשיו, מתחת לכתר יש לנו את המעציל שהוא האין סוף, ויש לנו את הכתר שמפריד בין המעציל לנעצר, ויש לנו את החוכמה. עכשיו, החוכמה זה השכל. עכשיו, המעציל ברור שהוא יותר חכם ממך, אבל אף על פי כן לך אנחנו קוראים עוד דרך אגב יותר טיפש ממך, כן? זה כבר נושא אחר לדיון, כי אולי אם אין לו שכל, לכן הוא בעצם ברא אותך. ולכן זה נוצר מעצמו, כי אם אתה אומר שאלוהים הוא מאוד חכם, אז אתה אומר, רגע, אז למה הוא יצר את ה... למה הוא בכלל יצר? למה בכלל היה לו רצון? איך בכלל נוצר לו הרצון? אבל אם אתה אומר שאלוהים הוא בכלל לא יודע שום דבר, כי אין לו ידיעה, אז אולי בגלל זה נוצר הרצון, בגלל שהוא כל כך טיפש, וזה יכול להיות, כן? יכול להיות שאלוהים מפעיל את העולם איזה 20-40 שנים הבא, בגלל שהוא הטיפש הכי גדול, כאילו, אחרת מה כי מה התכלית בכל דבר? זה הרי אין בזה שום תכלית, כן? מה זה נותן? למה ליצור את הרצון? כאילו, למה אלוהים מפעיל את הרצון של עצמו 24 שעות ביומן? אתה לא יכול להגיד שזה ממלא לו רצון כלשהו, כי עוד אין לו רצון. זאת אומרת שהוא עושה את זה בלי שום סיבה, עכשיו בלי שום סיבה. רק טיפש עושה דברים בלי סיבה. זאת אומרת, מה שאני בא להגיד, שאפשר להסתכל על אלוהים גם מהכיוון ההפוך של החוסר שכל. בכל מקרה, כי אפשר להגיד שזה השכל הכי גדול, אוקיי? אפשר להסתכל על זה בכל כיוון שרוצים. בכל מקרה, הרעיון הוא שהבן מלך היה חכם, היה חכם פירושו, רבי נחמן אומר לך, תדע לך, השכל שלך הוא החכם. זאת אומרת, יש לנו את המעל השכל, שאפשר להגיד שהוא גם מתחת לשכל, כי מעל ומתחת יש לנו שכל, ויש לנו את מה שמקיף אותו. עכשיו, מה מקיף את השכל? את השכל מקיפה ישות אחת, שהיא גם מעל השכל והיא גם מתחת לשכל, זאת אותו ישות. הישות שמתחת לשכל היא אותה ישות שמעל השכל, כי היא מקיפה את השכל. זאת אומרת שהחוכמה הכי גדולה והטיפשות הכי גדולה זה אותו דבר. שניהם זה חוסר ידיעה מוחלט. החוכמה הכי גדולה והטיפשות הכי גדולה זה חוסר ידיעה מוחלט. כי גם טיפש, הוא עדיין יודע משהו, הטיפשות הכי גדולה שאתה לא יודע שום דבר. אולי זה החוכמה הכי גדולה. בכל מקרה, הבן מלך היה חכם, אצל הבן מלך היה את השכל, המחלוקת שבין החכמים אשר רבי נחמן מבאר, החוכמה, הצמצומים, ההפרדה בין דבר לדבר, זה נקרא חוכמה. והיה אוהב חוכמה מאוד, כי כל העניין של העולם הזה זה החוכמה. החוכמה תחיה את בעליה. כל העולם הזה קיים בזכות החוכמה. עכשיו, החוכמה פה זה הדרך גנאי. החוכמה פירושו, כל העולם כזה קיים בזכות החוכמה, אבל שפה אנחנו רואים את המילה חוכמה, אנחנו מתכוונים על דרך גנאי. כי בזכות החוכמה, כי אין חוכמה ואין תבונה ואין עצה לנגד אדוני. מה זאת אומרת? כי החוכמה זה בעצם הצמצום של השכל האינסופי.
כי בשכל האינסופי אין חוכמה. למה אין חוכמה? כי זה הכל אחד, אז מה שהחוכמה? אבל בשכל שלנו יש חוכמה. יש חוכמה. עכשיו, זה בצד אחד זה נראה חוכמה גדולה, עץ הדעת טוב ורע, כן? הוא חכם, הוא מבדיל בין טוב לרע. אבל מה זה רק אותו מגן עדן? בדיוק עץ הדעת טוב ורע, בדיוק השכל שלו של הטוב ורע, זה מה שהעיף אותו מגן עדן לפי הסיפור. למה אני אומר לפי הסיפור? כי זה לא באמת קרה, כן? כסיפור אנחנו מלבישים כמו שסיפור המעשיות, זה סיפור, גם משה סיפר סיפור. אז אנחנו מפרשים את הסיפור של משה, בלי לתת לו קרדיט, כי הוא לא התכוון לזה כמובן, כן, אולי מספיק חכם. רבי נחמן התכוון לזה, משה לא התכוון לזה, אבל אף על פי כן, בכל סיפור בעולם יש שכל, אז גם בסיפור של משה, גם בו יש שכל. אז הרעיון הוא שכשקיבלת את הדעת של עץ הדעת טוב ורע, אז בעצם העיפו אותך מגן עדן. עכשיו מצד אחד זה דעת, זה טוב, מצד שני, אבל זה טוב ורע. והוא אצלו חכמים גדולים, מה הכוונה אצלו חכמים גדולים? הכוונה שהיה שם חוכמות מאוד גדולות בעולם הזה. אצל הבן מלך היו חכמים מאוד גדולים. הכוונה שבתוך העולם הזה, שזה נקרא בן המלך, יש חכמים מאוד גדולים, יש חוכמות מאוד גדולות. עכשיו, למה חוכמות מאוד גדולות? זה בעצם טיפשות מאוד גדולה. כי מה זה חוכמה? חוכמה זה דבר שהוא מתחיל להיות מורכב, מכל מיני פרטים, מתתי פרטים, וככל שהוא יותר מורכב, הוא יותר חכם. תראה איזה מורכב זה, וזה ככה, וזה ככה, וזה מורכב, זה מאוד חכם. אבל מה זה אומר? ככל שזה יותר חכם, זה בעצם יותר טיפש. למה זה יותר טיפש? כי מצד האמת זה בכלל אחד. וככל שאתה מרכיב את הדברים, ככל שהם יותר מורכבים ככה, זה אומר שהם מבטאים יותר נפרדות. ולכן בעצם טיפשות יותר גדולה, זה כמו שיש הרבה אנשים שאומרים, כן, יש הרבה אנשים, קודם כל ברמה האישית, הם חוקרים, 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 מגיעים לאיזו מסקנה, ואז הם אומרים, המסקנה הזאת נכונה. למה המסקנה הזאת נכונה? כי אנחנו חקרנו והתבוננו והגענו למסקנה. זאת אומרת, אם הם סתם לא מגיעים למסקנה, הם אומרים, לא, מי אמר שזה נכון? אבל אם חקרנו, כנראה שזה נכון. זאת אומרת, הם חושבים שהתהליך השכלי מוביל למסקנות יותר אמיתיות, אבל הפוך. אם אחרי הרבה מחקר הגעת למסקנה הזאת, אז מאוד יכול להיות שהמסקנה הזאת ממש שגויה, כן? כי ככל שישתמש יותר בשכל, ככה בעצם התרחקת יותר מהאמת. כי להשתמש בשכל פירושו ללכת אחרי הנפרדות, אז התרחקת עוד יותר מהאמת. ולכן הילדים הקטנים, לדוגמה, ילדים קטנים, שהם כביכול בלי שכל, הם הרבה פעמים תופסים את המציאות בצורה יותר נכונה מאשר המבוגרים תופסים את המציאות. וכל מי שהיה, בוא נגיד לפעמים, אומרים, תראה את החכם הוריד, אבל החכם הוא והוא אמר ככה וככה, הפוך, בגלל שהוא כל כך חכם, אז כנראה מה שאומר זה בכלל טיפשי, כי הרבה פעמים החוכמה זה בכלל ביטוי של נפרדות של טיפשות. וכל מי שהיה בא אצלם איזה דבר חוכמה, אצלו בחשיבות גדול מאוד, והיה נותן להם כבוד והשירות בשביל החוכמה, לכל אחד כפי רצונו, מי שרוצה מומן, אתה לא מומן, מי שרוצה כבוד, אתה נותן כבוד, הכל בשביל החוכמה. שזה עוד פעם, זה העניין של התאוות, של הנפרדות, של העולם, הממון, הכבוד. שמצד אחד זה כאילו חיובי, אבל מצד שני, עכשיו נכון שהחוכמה נותנת לך כבוד או ממון, אבל מצד שני זה טמטום. כי אם היית בשכל הגדול יותר, לא היית צריך את הממון ולא היית צריך את הכבוד, זה עוד יותר טוב. ומחמת שהיה חשוב אצלו החוכמה כל כך, היו כולם לוקחים עצם אל החוכמה. כי צריך לזכור, כל המהות של העולם הזה זה בעצם החוכמה. כל המהות של הבריאה זה בעצם בריאת החוכמה. הבריאה פירושו בריאת החוכמה, יצירת השכל זה נקרא בריאת העולם, יצירת הצמצום, יצירת ההפרדה בין הטוב לרע, זה בעצם נקרא בריאת העולם. ולכן זה הדבר היחיד שחשוב פה, כי בלי שכל אין קיום לעולם. למה אין קיום לעולם? כי בלי שכל לא יהיה הפרדה בין טוב לרע, אז לא יהיה קיום לעולם, לא יהיה שום עולם, לא יהיה שום נפרדות. ולכן הדבר הכי חשוב פה בעולם, זה החוכמה, ההפרדה בין הטוב לרע, זה הדבר הכי חשוב בעולם. מי זה חכם? מי שיודע להפריד בין טוב לרע. להבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, זה הכי חכם. אבל בצד שני זה גם הכי טיפש. כי מה אתה מפריד בין אור לחושך? מה אתה לא מבין שזה אחד? אתה לא מפריד בין טוב לרע, אתה לא מבין שזה אחד. זאת אומרת שהחכמים הגדולים שכאילו לומדים, נגיד לומדים, יודעים, הוא יודע לדעת מה זה טוב ומה זה רע. הוא כל כך חכם שהוא יודע להבדיל בין טוב לרע. פור, הוא כל כך טיפש שהוא יודע להבדיל בין טוב לרע. הוא החכם אמיתי, כמו המלך, אז הוא לא היה מבדיל בין טוב לרע. בכל מקרה, בעולם שלנו הדבר הכי חשוב, מה שנותן לך כסף, כבוד וכו', זה החוכמה. ככל שאתה מבדיל טוב יותר בין טוב לרע, ככה אתה מקבל יותר כבוד, יותר כסף, ממון. ועסקו כל המדינה בחוכמות, כי זה ערוצי ממון, כדי שיקבל ממון על ידי זה, וזה ערוצי חשיבות וכבוד. ושימו לב שרבי נחמן כותב,
יש פה פרדוקס, כי מה הוא אומר? הוא אומר, למה הם התעסקו בחוכמה? כי הם רצו כבוד. למה הם התעסקו בחוכמה? כי הם רצו ממון. אבל מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, מי רוצה כבוד? מישהו טיפש. רבי נחמן אומר, ככל שבן אדם רוצה יותר כבוד, ככה סימן שהוא יותר טיפש. למה? כי מצד האמת, כל הכבוד שלך, אתה מלך בכלל. אז אם אתה רוצה כבוד, סימן שאתה מפריד את עצמך מהסימן שאתה מתכחש, אתה סובב בפיצול אישיות. אתה לא קולט שאתה הכל, שאתה זה המלך בכלל, אתה מעוות, אבל אתה לא קולט. אתה סובב בפיצול אישיות, אתה חושב שאתה זה, זה דבר מאוד מצומצם, ואתה מאוד טיפש, לכן אתה רוצה שיכבדו אותך. כי הכל כבר טוב, למה אתה צריך שיכבדו אותך? או ממון לדוגמה, ממון רבי נחמן אומר שזה פתיה אוכמה, שזה טיפשות. קליפות, חיצוניות, דינים, טיפשות. ומה רבי נחמן אומר? הם, בגלל שהם רצו ממון וכבוד, בגלל זה הם הלכו ללמוד חוכמה. זאת אומרת, הם בעצם היו טיפשים, כן? כי זה כאילו בצד אחד, תראה, הם הלכו להיות חכמים, וככל שהם יהיו יותר חכמים, הם קיבלו יותר כבוד. ככל שהם קיבלו יותר, ככל שהם היו יותר חכמים, כך הם קיבלו יותר ממון. אבל רבי נחמן אומר רבי נחמן אומר אבל שמי שיש לו יותר ממון הוא טיפש. רבי נחמן אומר, רוב העשירים הם אנשים טיפשים. ככה רבי נחמן אומר. כי אם אתה כל כך תלוי בכסף שלך, אז אתה טיפש. זה עוד פעם הסוג של השיגיון. בכל מקרה, ולכן זה כאילו בצד אחד רבי נחמן מצייר אותם, תראה, הם הלכו להיות חכמים גדולים, וככל שהם יהיו יותר חכמים, הם קיבלו יותר ממון וכבוד. אבל בצד שני רבי נחמן גם מסביר במקומות אחרים, שאם אתה רוצה ממון וכבוד, אז אתה יותר טיפש. כן, זה כאילו, למה? כי מצד האמת, הכל טוב, הכל אחד, למה אתה צריך ממון וכבוד? ומחמת שכולם עסקו רק בחוכמות, על כן שכחו שם באותה מדינה תכסיסי מלחמה, כי כולם היו עוסקים בחוכמות. זאת אומרת, בגלל שכולם רדפו אחרי החוכמה, להיות יותר חכמים, להיות יותר חכמים, להיות יותר ויותר בנפרדות, שזה כבר עצמו, זה עצמו כבר הטיפשות שלהם, כן? כאילו זה שהם רודפים אחרי הממון והכבוד, זה עצמו הטיפשות. כי היו כולם עוסקים בחוכמות, עד שהיו כל בני המדינה חכמים גדולים, עד שהקטן שבאותה המדינה היה מדינה אחרת חכם גדול מאוד, חכם גדול מכולם. והחכמים שבאותה המדינה היו חכמים מופלגים וגדולים מאוד מאוד. ובחמת החכמות נתפקרו החכמים של אותה המדינה. מה זה נקרא שכחו תכסיסי מלחמה? מה זה תכסיסי מלחמה? תכסיסי מלחמה זה השכל של האחדות. איך מנצחים את כל השונאים? על ידי השתיקה. איך מנצחים את כל ה... איך הוא נכנס לתוך הבן מלך שחשב שהוא בן שפחה, איך הוא הצליח לצאת מהגן בשלום? הוא פשוט הלך ליד המלך שהיה בזמנו שלום, כך הוא יצא בשלום, כל מה שתקפו אותו, הוא היה בשכל של האחדות. בשתיקה אחת אני בנענוע קל עם הראש, בשתיקה אחת אני מתרץ את כל הקושיות שלה, כי השתיקה בשכל של האחדות אין שום שאלה בכלל, השאלה לא מתחילה ולא נגמרת. והם בגלל החוכמות, בגלל השכל של הנפרדות, בגלל זה בעצם הם שכחו איזה תכסיסי מלחמה? מה זה תכסיסי מלחמה? התכסיסי מלחמה, הכוונה, השכל האמיתי של האחדות. זה בעצם מה שיש מעל המחלוקת. המחלוקת זה החוכמה. עצם החוכמה זה עצמו המלחמה. מה זה תכסיסי מלחמה? תכסיסי מלחמה זה לנצח את המלחמה. אבל עצם השכל שלך זה מלחמה. זה אתה יכול לנצח את המלחמה על ידי ההפך של השכל, על ידי האחדות. אופן, זה לא ההפך של השכל, זה הכוונה השכל הגדול יותר, זה הכוונה, אנחנו לא נגד שכל. כי הטיפשים חושבים שרבי נחמן היה נגד שכל, אנחנו לא נגד שכל, אנחנו בעד השכל האמיתי שהוא השכל של האחדות. שהוא השכל הנקנה, שרק נשתמש בכל השכל, רק אז תגיע אליו. במחמת החוכמות התבקרו החכמים של אותה המדינה, זאת אומרת שבעיקרון אתה צריך להשתמש בשכל, זה טוב שתשתמש בשכל, אבל כל זמן שאתה לא כופר, מה הכוונה לא כופר? כל זמן שאתה לא מכחיש. את זה שבאמת הכל אחד, זאת אומרת, תשתמש בשכל שלך, עד רבה, זה יותר טוב, המלך ברא את העולם, המלך ברא את הבן, המלך ברא את החוכמה, המלך ברא את השכל, כדי שיהיה שכל, וגם המלך, גם השכל הוא מלך, גם הנפרדות היא מלך, עד רבה, זה הכבוד, שגם יש נפרדות. אלא, שכל זמן שזה מחובר לשורשו, אז זה טוב מאוד, אין לנו שום בעיה, אבל מה זאת אומרת מחובר לשורשו? כל זמן שאתה זוכר שאתה מלך, תהיה בנפרדות, אבל תזכור שאתה מלך, תרצה עם רצונות שונים, אבל תזכור שהכל זה כרצונך בכל מקרה. תתאבל לדברים, אבל תזכור שהכל אחד, בכל מקרה, כן? אבל מחמת החוכמות נתפקרו החכמים של אותה מדינה, בגלל כל החוכמות שיש פה, בגלל זה הם נתפקרו. מה כבר נתפקרו? שכחו בעצם שהכל זה מהאחדות, שבעצם הכל זה אחדות.
ומה העניין של החכמים מופלגים?